אני צריך לראות את המסך, נכון? לדעתי זה גם יהיה ההרצאה האחרונה עם מצגת. ואחר כך זה יהיה הכל טיושן. זה הייתי משולב עכשיו, אבל... ראיתם שהתקנתי את הסילבוס באתר? יש חובת הגעה לשני שליש מההרצאות. זה גם התקנתי את זה בתוך הזה, כאילו בשביל הנאותות. אז עכשיו זה שני שליש, לא יודע, זה משהו כמו 12 הרצאות, 13 הרצאות, משהו כזה, כאילו לא משהו משוגע, אבל זה פחות, אם יש 10 או 11 חבר'ה שרשומים, אז אתה יודע, זה מבטיח לי כאילו 6 אנשים בשיעור לפחות בממוצע. אז עדיין לא עמדנו בזה. ממוצע, כן? טוב, אז זה אחד. שתיים, זה יש גם, הייתם בתרגול? בחיי, בסדר? זה היה כזה חזרה. כן, צריך להיזכר. צריך להיזכר בדברים זה נתון סטטיסטי, נכון? כן, אני יודע, אותות אקראיים כזה, זה לא איזשהו משהו... אבל כל הנושא שם של חיזוי, prediction, כאילו כל הנושא של חיזוי ליניארי, זה משהו שגם בחלק עכשיו וגם בחלק אחר כך, זה יהיה ככה דומיננטי יחסית, אז צריך להיזכר בדברים האלה. אני גם אחזור על זה באיזושהי צורה או שיעור הבא או עוד שני שיעורים, כשנדבר על אה, בעצם קוונטיזציה עם חיזוי בעצם, שזה לא מה שנדבר היום. מה שעוד רציתי זה, ויש גם באתר כבר תרגיל עם פתרון, אבל זה כאילו בעצם זה דברים שאנחנו נלמד בעד פסח כזה, אז זה לא משהו שצריך להילחץ שלא מבינים, לא זה, זה כאילו עם הזמן אנחנו נדע, אבל אמרנו כבר נשים את זה שתיכנסו לעניינים, אין מה לחכות עם זה. זהו, רשמתי את האנשים, אתה רשום לקורס? שום לקורס? כן. כן. כן, אוקיי, אז רגע, מה השם? כמו שאני. אה, הייתי גם בהרצאה הראשונה. אני זוכר, אני זוכר, אני זוכר. בשעה הראשונה. בשעה. אתה זוכר יותר? אני בטח שזוכר. אוקיי, אז מעולה, אז אני רשמתי את כולכם, מעולה. סבבה, מה עוד רציתי? אז אוקיי, אז נראה לי שפעם שעברה אתה דיברת על זה שאתה עושה סיכום, אז תשלח, ואני מאוד רוצה שמישהו יסכם, כאילו זה 15 נקודות בונוס לציון, אז נראה לי זה איך זה מתנה. אתה מה? בוחר מישהו? מי שמתנדב, יש מספיק שיעורים, כאילו מי שמתנדב, יסכם את השיעור של עכשיו. יש טמפלייט, שמתי באתר טמפלייט כזה של לטח, רציתי שזה יהיה ככה כמו שצריך, אם אתם לא יודעים לטח, כדאי שתדעו לטח אם אתם ממשיכים לתואר ומתקדם, זה הצורה שבה כותבים מאמרים אקדמיים, אז גם יש הסבר כזה באתר, אז יש היום גם כאילו דברים סופר פשוטים בשביל לכתוב את זה בקלי קלות, לא צריך להסתבך, אז יש איזשהו טמפלייט, פשוט כותבים את מה שאני אומר בתוך הטמפלייט, שולחים לי, אני נגיד אומר זה טוב, זה לא טוב, צריך לשפר פה, לשפר שם, זה בסוף זה לא 15 שאתם סתם כותבים משהו וכמובן יש קצת ככה אינטראציה שזה יהיה משהו באמת ברמה גבוהה,
אה, וזהו, זה הכל כאילו, וזה אחלה, נראה לי. טוב. אז אני טיפה חוזר על מה שדיברתי בסוף השיעור, כי זה דברים שניכנס להם אחר כך. עקרונית השיעור היום, אנחנו הולכים לדבר על מה שנקרא קוונטיזציה סקלרית, אוקיי? מה שנקרא ה-A to D הקלאסי, במערכות תקשורת או במערכות, או כל מערכת בעצם שדוחסת מידע, שמאחסנת מידע. אז אני כמה דברים קטנים רק אחזור על מה שהיה בשיעור שעבר. אנחנו בעצם, הקורס מתמקד בדברים שהם מאוד פרקטיים, כן? אנחנו נתעסק בדברים שהם מאוד פרקטיים, אבל, ונציג כל מיני סכמות, ותמיד אנחנו נרצה לראות עד כמה הן טובות מול החסמים האינפורמטיביים, אינפורמציוניים. יש חסמים של תורת האינפורמציה שחוסמים את הביצועים של מערכות, ואנחנו תמיד נרצה לראות כמה אנחנו קרובים אליהם, ואז נדע אם הסכמה שלנו טובה או לא, כן? הכי טוב שאפשר להשיג. אז זה היה ככה בכותרות, אני עדיין רוצה רק כשנדבר יהיה לנו את אותו דבר. אז שיעור שעבר דיברנו על מושג שנקרא אנטרופיה, כן? אנטרופיה, נגיד יש לי איזשהו משתנה אקראי X, משתנה אקראי, אז האנטרופיה של X, ברגע שהוא בדיד, אז זה מסומן באיזשהו H גדול X, זה מספר הביטים בצורה, כן, לא פורמלית, מספר הביטים המינימלי לייצוג לוסלס של X. מה הכוונה לוסלס? זה שברגע שכמות הביטים המינימלית שאני צריך לייצג את המשתנה X, ככה שאני לוקח אחר כך את הביטים ומייצר משתנה חדש X כובע, אז X כובע יהיה ממש שווה ל-X. אוקיי? זה אנטרופיה. מושג מתורת האינפורמציה, ואנחנו יודעים שזה מספר הביטים המינימלי. פחות ביטים מזה בממוצע על בלוק גדול, פחות ביטים מזה אי אפשר לשחזר את זה לוסלס. אוקיי? תמיד איזשהו לוס. תמיד X כובע לא יהיה בדיוק X. ומשם אנחנו בעצם הגענו למושג שנקרא פונקציית קצב עיוות, אוקיי? שהיא בדרך כלל מסומנת RD, R כפונקציה של D, ש-D בעצם זה העיוות. עיוות זה, יש לי איזשהו מדד עיוות בין X ל-X כובע, אוקיי? R זה מספר הביטים המינימלי לייצג את X, ככה שהעיוות הזה יהיה קטן שווה מ-D, אוקיי? כלומר, אני מרשה עיוות, אוקיי? ברור שאם אני ארד מ-H, אם אני ארד מ-H, אז יהיה לי איזשהו עיוות, אבל אני רוצה לחסום את העיוות הזה, שלא יהיה גדול יותר, שלא יהיה גדול מדי, אוקיי? אז מה מספר הביטים המינימלי שעדיין מבטיח את החסם הזה על העיוות, אוקיי? וזה פונקציית קצב עיוות. רוצה לתקן איזשהו משהו קטן שבשיעור שעבר אמרתי גם, אני אעשה את זה אולי פה, ברגע שזה לא בדיד, דיברנו על משתנה אקראי X, אוקיי? נגיד שהוא גאוסי עם סיגמה בריבוע, אוקיי? אז פונקציית הקצב עיוות שלו נראית ככה, כאן עם זה rate, זה distortion. סליחה, rate ו-distortion, אוקיי? אני מתקן איזושהי טעות קטנה שהייתה שיעור שעבר, והיא בעצם נראית ככה. אוקיי? עכשיו, מה הרעיון פה? למה הפונקציה נראית ככה? זה מספר הביטים המינימליים לייצג את המשתנה אקראי X, משתנה אקראי רציף, כן? אני לא יכול לייצג אותו על ידי מספר סופי של ביטים. אתם רואים שאם אני רוצה להגיע ל-0 דיסטורשן, אני צריך אינסוף ביטים. שעבר אמרתי איזשהו נקודה, אבל זה בעצם אינסוף ביטים. הוא עולה ועולה ועולה למעלה, ורואים את זה כאן, מתוך הלוג. ברגע ש-D שווה ל-0, הפונקציה הזאת מתפוצצת, אני צריך אינסוף ביטים כדי לייצג את X. וזה הגיוני, X משתנה אקראי רציף. אוקיי? בסדר? עכשיו, מה קורה כאן בנקודה הזאתי? אתה יודע את התשובה, מה קורה בנקודה הזאתי? שבעצם אני מגיע לרייט 0. אני לא צריך בכלל ביטים כדי לייצג את X. איזה דיסטורשן אני מקבל? בדיוק, סיגמה בריבוע. אוקיי? למה? כי אני יכול פשוט לייצג את X כתוחלת שלו. אם אני אייצג את X כתוחלת שלו, אז נסתכל שנייה על דיסטורשן. הדיסטורשן במקרה הזה מוגדר, לא אמרתי לכם, הדיסטורשן במקרה הזה זה ה-MSC,
אוקיי? זה בעצם התוחלת של x פחות, זה הקוונטייזר הזה בריבוע, אוקיי? זה הדיסטורשן. אני רוצה שהדבר הזה יהיה קטן שווה מ-d, אוקיי? בסדר? אז למה אם סיגמה בריבוע, אם ה-d שלי הוא סיגמה בריבוע, אני צריך 0 ביטים כדי לייצג את x? כי אני פשוט אתן את התוחלת, ואז התוחלת, x פחות התוחלת זה בדיוק הסיגמה בריבוע, נכון? לא צריך בכלל אינפורמציה להעביר. תמיד זה יהיה קטן שווה מ-d. אז ברגע שאנחנו מעל סיגמה בריבוע, אני לא צריך בכלל ביטים אתה יכול לעשות את הקונפליט בעצמך כאילו. אני יודע שהם משדרים את זה, משדרים את התוחלת פשוט. אז אין אינפורמציה להעביר. אינפורמציה דטרמיניסטית, כאילו המידע הוא דטרמיניסטי, אז אין אינפורמציה להעביר. אז מבחינת הרייט הוא 0. אוקיי? רייט 0 אומר אין אינפורמציה להעביר. הכל דטרמיניסטי. אז גם בצד של המקלט, בצד של המפענח, אין לו מה לפענח. הוא יודע מה שידור. בסדר? אז יש 0 ביטים. בסדר. אז זה היה זה. ועוד נקודה אחת, ומה שדיברנו שיעור שעבר, זה נושא של קיבול. וגם מאוד רציתי שתסתכל עליו, כי זה מאוד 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 חשוב להמשך. לא יודע אם אני אזכיר את זה ברמת הכותרת, כן? קיבול ערוץ. זה יותר יהיה לחלק השני של הקורס שנדבר ממש על ערוצים. זה אנחנו, יש לנו X, זה כניסה לערוץ, יש לנו ערוץ שהוא מיוצג בעצם על ידי P של Y given X, וזה המוצר Y, בסדר? ככה מוגדר ערוץ, בעצם צורה סטטיסטית, לכל כניסה, מה ההסתברות על היציאה, אוקיי? וקיבול ערוץ בעצם הוא מספר הביטים לסימבול ערוץ, המקסימלי שניתן לשדר בצורה אמינה, זה נקרא. מה זה אמינה? זה ככל שאני משדר יותר ויותר ויותר סימבול הערוץ, הסתברות השגיאה הולכת לאפס. זה באסימפטוטית השגיאה הולכת לאפס. אי אפשר לשדרו יותר ביטים לסימבול הערוץ, תהיה שגיאה. זה בעצם קיבול הערוץ. אוקיי? וכתבנו שיעור שעבר, הראיתי ביטויים בשביל ערוץ AWGN, ובספר של רמי או בחוברת הרצאות יש גם ערוצים שהם עם שזה לא AWGN, שיש לך עיוות בערוץ, יש את הכל ואני רוצה להתקדם הלאה. גם דיברנו על עקרון ההפרדה, עקרון ההפרדה בעצם שיש, אפשר בעצם להשיג תקשורת אמינה על ידי זה שמפרידים את ה-source coding מה-channel coding, כן? קודם עושים source coding ואז עושים channel coding, ואנחנו יודעים להגיד שאנון אמר שאפשר להפריד את זה ולא מפסידים כלום מבחינת הקיבול ערוץ. אוקיי? עדיין משיגים את הביצועים האופטימליים מבחינת throughput, ואנחנו מפרידים, וזה בעצם הבסיס של הקורס באיזשהו מקום. אנחנו עוסקים בקידוד מקור, עוסקים בקידוד ערוץ, בנפרד, אוקיי? מה היתרונות של זה? היתרונות זה שבעצם אנחנו מתעסקים בקידוד מקור, בלי לחשוב מה יהיה הערוץ, זה יהיה נכון לכל ערוץ שלא יהיה, אנחנו עוסקים בקידוד ערוץ בלי לחשוב על המקור, לא משנה מה יהיה המקור, בסדר? בעולם האמיתי, רגע שנייה אחת, בעולם האמיתי היום, דווקא יש מגמה נגד זה, כן? כי הדבר הזה הוא לא כל כך אופטימלי מכל מיני שיקולים שהיום הם חשובים, שיקולים כמו latency, כן? דיליי, שרוצים להשיג דברים בצורה מאוד מהירה, ברגע שיש גם רשתות, אז לא תמיד הדבר הכי נכון הוא להפריד את ה-source מה-channel, אוקיי? אבל הנדסית זה דבר שמאוד מושך, כן. מה הכוונה לסימבול ערוץ? אוקיי, סימבול ערוץ זה בעצם הכניסה שלי לתוך הערוץ, אוקיי? מה זה אומר? זה עכשיו אני לוקח ואני רוצה למפות M הודעות. יש לי M הודעות אפשריות שאני רוצה לשדר בערוץ, אוקיי? וה-M הודעות האלה הן בעצם מיוצגות על ידי לוג 2M ביטים. נכון? אוקיי. אז בעצם את הביטים האלה אני ממפה לאיזשהו waveform שיכנס לערוץ, וזה סימבול ערוץ מבחינתי. waveform זה אומר שנניח אני עכשיו הולך לשדר פולס אמפליטוד מודוליישן. פונקציות בסיס כזה. פונקציות בסיס, כי בעצם יהיו פונקציות בסיס שירכיבו אותם, כן? אבל זה בעצם הודעות שהן איזשהו אוסף דיסקרטי,
ההודעות האלה ממופות כאילו לאיזשהו סימבול שנכנס לערוץ, אשכרה משהו שמשודר בערוץ, כן? נגיד, כמו שאמרנו, אז נגיד סיגנל כזה, פולס, אוקיי? אז יש לי כמה רמות של פולסים, יש את הפולס הזה, הפולס הזה, הפולס הזה, הפולס הזה, אוקיי? ואז אני ממפה הודעות לפולסים, וזה בעצם סימבול ערוץ. אחר כך אתה יכול להגיד, ואנחנו נדבר על זה אחר כך, שבעצם אפשר להסתכל על כל הדבר הזה בצורה דיסקרטית, עם match פילטרים וכל, אבל עקרונית זה הרעיון, אוקיי? אני לוקח הודעות, ממפה אותם לסימבול ערוץ, ומכניס אותם לתוך הערוץ. אבל זה לא יהיה תמיד שווה כאילו, לכל הודעה יש סימבול ערוץ משלו, לכל הודעה? תלוי כמה אפשרויות יש לי בשביל לשדר. יכול להיות שאני משדר איזושהי קונסטלציה שזה רק שתי רמות. אוקיי? אז שתי רמות אני אוכל בעצם לתת רק ביט אחד, נכון? או 0 או 1. עכשיו אני רוצה לשדר כמה, אז אני צריך לשדר את זה בשני סימבולי ערוץ. אז בעצם כמה ביטים לסימבול ערוץ אני יכול לשדר. והרעיון של קיבול ערוץ הוא שזה לא תלוי בעצם בקונסטלציה או ב-waveform שאני מכניס, כל waveform שאני רוצה, כל קונסטלציה, העניין הוא שהכניסה תהיה רציפה, כמה ביטים לסימבול, לכניסה של הערוץ, אני יכול להגיד, תלוי מה הערוץ. אבל אוקיי, זה מאוד באוויר, בכללי, תזכרו שיש קיבול, אנחנו ניכנס לזה ככה יותר בדיטל. שוב, מי שרוצה להיכנס לזה לעומק, זה בתואר שני, תעשו את הקורס של תורת אינפורמציה, אתם תקבלו את זה. תואר ראשון של תורת אינפורמציה, אז מעולה, אז תורת אינפורמציה, אתם תגיעו לזה, ותוכיחו ותקבלו בדיוק את הכיוונים. אבל הרעיון, למה אני מדבר על זה עכשיו, זה כי אנחנו נפתח כל מיני סכמות, ונגיע לכל מיני ביצועים, ונרצה להשוות את זה מול החסמים. אוקיי, ואני אומר, אוקיי, יש חסם, אני לא מראה לך איך מגיעים אליו, זה החסם, אני רוצה להראות שאני מתקרב אליו. תורת אינפורמציה, אסביר לך מה זה החסם. טוב, אז ניכנס עכשיו לעניינים, וקוונטיזציה סקלרית. אז יאללה, קוונטיזציה סקלרית, שוב, מה הקונספט, כן? שאני מדבר באותה שפה. אז יש לי תמונה, אוקיי? שוב, אנחנו עדיין בהיי-לבל, לא שנצלול פנימה. יש לנו תמונה, אני רוצה לקחת כל פיקסל נגיד בתמונה הזאת, להעביר אותו דרך איזשהו מקודד מקור, אוקיי? שיקח את הפיקסל הזה שהוא המון המון ערכים יכול להיות, נגיד מספר רציף של ערכים, מעביר אותו לביטים, הביטים האלה עוברים בערוץ, במחשב יושבים, מאוחסנים, לא משנה מה, ואחר כך אפשר לקרוא אותם ולשחזר בעצם את התמונה המקורית, נכון? ואני רוצה לשמור על איזשהו דיסטורשן D. אני רוצה שהעיוות בין התמונה המקורית לתמונה המשוחזרת יהיה תחת איזשהו דיסטורשן D. אז עכשיו אנחנו נגדיר את זה קצת יותר בצורה מתמטית. אז מה זה קוונטייזר? נוסיף לי גם בקורס תורת אינפורמציה יהיה לך את כל הדבר הזה. בעצם יש לי איזשהו X משתנה אקראי. קוונטייזר זה בעצם איזושהי פונקציה Q של X, אוקיי? שמייצרת לי B. ו-B הזה עכשיו זה איזשהו רצף של ביטים, איזשהו מספר, זה יכול להיות בעצם גם מספר דיסקרטי שמיוצג על ידי רצף של ביטים, אוקיי? אבל זה משהו דיסקרטי, איזשהו מיפוי מ-X ל-B. ואנחנו אומרים שיש לנו, B הוא בעצם שייך לאיזשהו סט B, שה-B הזה בעצם הגודל שלו הוא בעצם N, שזה שני RBT, אוקיי? נניח שהוא חזקה של 2 והכל, זה לא עקרוני. בסדר, אתם רואים, זה מה שקורה, אני מכניס סינוס לתוך ה-A to D במקלט, אז אנחנו דוגמים גם בזמן, אבל אנחנו גם דוגמים באמפליטודה. וכאן יש לי פשוט רמות קבועות, זה הרמות שאנחנו מדברים עליהן, אני לוקח את הערך הרציף הזה של האמפליטודה, ואני פשוט יודע לדגום אותם לערכים דיסקרטיים. בסדר גמור. אז זה לדוגמה ייצוג גרפי של קוונטייזר אחיד, אוקיי? ואנחנו טיפה נדבר על האזורים שיש לו. אז שוב, הנה, זה ה-X, זה בעצם האינפוט לתוך הקוונטייזר, וזה QX, זה האוטפוט של הקוונטייזר.
יש לי את ה-step size, קוראים לו דלטה, אוקיי? step size הוא בעצם מגדיר לי אזורים בתוך הציר הממשי הזה של x, ולמה הם ממופים, אוקיי? אז נגיד באזור הזה, בין מינוס דלטה חלקי 2 לדלטה חלקי 2, אז x, ה-q של x יהיה 0. בין דלטה חלקי 2 ל-3 דלטה חלקי 2, זה בדיוק אמצע הקטע, דלטה, אוקיי? עכשיו, האזור הזה בין מינוס x max ל-x max נקרא התחום הגרעיני, אוקיי? ה-nuclear region, וזה בעצם האזור שבו אתם רואים את העליות האלה, שאנחנו מייצגים באמת את כל המסתורים שנמצאים בתוך התחום הזה x. כל מה שנמצא מחוץ ל-x max, מעל x max הוא קטן ממינוס x max, נקרא תחום הרוויה. סליחה, זה לא nuclear, זה הגרנולר region, וזה ה-saturation או ה-clipping. כל ערך שנמצא מעל זה, אין מה לעשות, אין לי מספיק ביטים, כי בעצם כל המייצגים שיש לי על הציר הזה, הם ממופים אחר כך לביטים, נכון? מספר המייצגים שיש לי פה, נכון? זה 2 בחזקת r. זה מספר המייצגים שקיימים לי, כי זה ממופה למספר הביטים שיש לי בקוונטייזר. ברגע שאין לי יותר ביטים, אז כל מה שמתחת קליפינג לכאן, או קליפינג לכאן. בסדר? העיוות הוא מאוד גדול באיזשהו מקום. קליפינג זה אתה נותן ערך ואז הוא תקוע. הקוונטייזר נותן לך ערך שהוא בעצם תקוע. הם מיוצגים. הוא מיוצג, כן, בדיוק, זה בעצם יראה לך, נגיד אם אתה מכניס איזשהו סינוס שהאמפליטודה שלו היא גבוהה מדי, אז זה יראה ככה, במקום לעלות עוד. מעולה. עכשיו, נגיד הדלטה הזאתי, היא בעצם, אפשר לרשום אותה כ2x max חלקי m, כן? זה בעצם התחום חלקי m, זה בעצם התאים השונים שיש, וזה הצורה נגיד הכי פשטנית שיש, אבל זה בהנחה ביחידה. בדיוק, זה אנחנו אומרים, זה קוונטייזר שהחלטנו עליו, הוא נראה פשוט, אבל כמו שאתה אומר, מי אומר שזה הקוונטייזר הכי טוב? אף אחד לא אומר שזה הקוונטייזר הכי טוב. אז הקוונטייזר בצורה כללית, אנחנו יכולים לייצג אותו, אפשר להסתכל בעצם על כל הציר הזה של x, להסתכל עליו כתחומים ומייצגים. מה הכוונה? יש תחום מסוים, ממינוס אינסוף עד t1, שמיוצג על ידי המייצג y1. אוקיי? יש את התחומים t1 עד t2, שהוא המייצג y2. בסדר? וככה וככה וככה, כשהתחומים שלי זה שוב, זה בדיוק הדלתות האלה. אבל במקרה הזה, הדלתות, שזה בעצם בין t1 ל-t2 זה הדלתה הראשונה, דלתה 1, בין t3 ל-t2 זה דלתה 2, הדלתות האלה לא חייבים להיות באותו גודל, אף אחד לא אמר שהם באותו גודל, זה פשוט קל לייצג את זה ככה, קל אולי לממש את זה בצורה הזאת, אבל אף אחד לא אמר שזה חייב להיות ככה. אז בעצם כשאני בא ואני מתכנן קוונטייזר, אני רוצה לקבל שוב x, משתנה אקראי, אני רוצה לייצר קוונטייזר, עוד שנייה ניכנס לעניין של דיסטורשן, אז ככה אני מגדיר קוונטייזר בצורה הכי כללית שיש. יש ריג'נים ויש את המייצג של אותו ריג'ן. בסדר? מה המטרה שלנו בקוונטייזר סקלרי אופטימלי? זה להסתכל על הדיסטורשן. הדיסטורשן, נגיד במקרה הכי פשוט, שוב, אנחנו הולכים ל-MSE, לעיוות ריבועי, זה נגיד התוחלת של המין סקוואר אירור, כאילו המין סקוואר אירור בעצם, כן? אני לוקח את ה-X המקורי, לוקח את ה-Q של X, שזה הקוונטייזר שהגדרנו לפני שנייה עם התחומים השונים ועם המייצגים השונים, ומסתכל על העיוות הכולל הממוצע. בסדר? עכשיו, מה הדבר הזה דורש לדעת? גם דורש לדעת הפילוג של X, נכון? זו הנחה מעניינת, אבל בואו נזרום איתה שנייה בקטע התיאורטי, כן? אבל נניח אנחנו יודעים את הפילוג של X, היינו רוצים לתכנן קוונטייזר שמזהר בעצם את ה-D הזה, נכון? אז איזה פרמטרים אני צריך לתכנן כאן? איזה פרמטרים יש לו? לא, X הוא משתנה אקראי עם פילוג כלשהו, אוקיי? ידוע, פי של X. עכשיו, אני אומר לך, יש קוונטייזר Q, שמוגדר בצורה כללית, אמרנו לפי
מייצגים ותחומים, נכון? ככה אנחנו מייצגים את Q, בסדר? נכון? עכשיו אני רוצה בעצם לתכנן את התחומים ואת המייצגים ככה שיביאו למינימום את הדיסטורשן. זאת בעצם המטרה שלנו, אוקיי? איקס הוא משתנה רציף. כן, יכול להיות רציף, יכול להיות בדיד, זה לא משנה באמת. הוא משתנה שהוא מבחינת הייצוג שלו, הוא דורש הרבה ביטים, אוקיי? הרבה יותר ביטים נגיד שיש לי. אתה עושה איקס פחות קיו איקס, זה צריך להיות על אותו סוג של איבר. אותו סוג של שדה או אותו סוג של זה, כאילו נותן אותו output. מספרים נגיד ממשיים. הכוונה היא, אוקיי, זאת תמונה וזאת תמונה משוחזרת. מבינים את העניין? אוקיי? בעצם העניין הוא שעכשיו אני לוקח Q של X, זה אני מכניס את X לתוך ה-A to D, ומקבל ערך דיסקרטי ביציאה שלו, נכון? מכניס אותו לתוך הקוונטייזר, אני מקבל ערך מייצג. הערך המייצג תלוי בתחום. בואו נעשה את זה עוד פעם. אני אולי רץ קצת מהר ונבורגן אולי. בואו נעשה את זה מסודר. כי זה באמת הבסיס וזה חשוב מאוד. יש לי X, משתנה אקראי. עם פילוג P של X, ידוע. עד כאן, ידוע. בסדר. עכשיו אני צריך לתכנן Q של X, אוקיי? שזה בעצם איזשהו מיפוי מ-X למשהו אחר, בסדר? עם נגיד מספר ביטים R, מישהו אמר לי, יש לך רק R ביטים, אוקיי? יש לך 10 ביטים, זה מה שיש לך, בשביל לייצג את X, אוקיי? את Q של X, איך אני מייצג? הוא בעצם לוקח את התחום של X, לוקח את כל הערכים שיכולים להיות ל-X, ומחלק אותם לאזורים. נכון? הוא אומר, כל פעם ש-X נמצא באזור הזה, אני אתן Y1, זה שווה ל-Y. כל פעם ש-X נמצא באזור הזה, אני אתן Y2. אוקיי? זה פשוט ייצוג גרפי של פונקציה, של מיפוי. זה הכל. בסדר? תנו לי פידבק, בסדר או לא? כן, נכון? אוקיי. אז אתה עושה X פחות Q. בדיוק. אז עכשיו מה שאני אומר, זה אני יכול להגדיר את הדיסטורשן. מה זה הדיסטורשן? זה נסתכל על התוחלת של X פחות Q של X בריבוע. מה זה אומר? זה אומר, אם תסתכלו שנייה על המשתנה האקראי הזה X פחות QX, אוקיי? כל פעם שאני לוקח X, אני מזין אותו לתוך הקוונטייזר, אני מקבל ערך מייצג, ואז בעצם זה הערך המייצג, זה ה-Q של X. אני רוצה שההפרש הריבועי בין הערך האמיתי לבין הערך שמייצג אותו, והערך המייצג אותו, כמה ערכים כאלה יש לי? יש לי 2 בחזקת R, ערכים אפשריים, נכון? אני רוצה שהעיוות הממוצע יהיה כמה שיותר נמוך. סבבה? זה מובן, אבל כאילו, רק מבחינה מתמטית, QX הוא מספר או שהוא בלתי? מספר, אבל כמות המספרים האפשרית זה מספר מתוך קבוצה, אוקיי? שיש בה 2 R איברים. ו-X הוא מספר? כן, אחר כך המספר הזה נגיד יש לי כאן לא יודע, מ-3 עד 8, כל המספר בין 3 ל-8. אז כאן יש לי 3.1, כאן יש לי 4, כאן זה. עכשיו, זה מספרים שונים, אבל זה כאילו יהיה מועבר, נגיד יש לי 3 ביטים, זה יהיה 0, 0, 0. זה יהיה 0, 0, 1. זה הקודבוק here. כן? הקודבוק ימפה בין ביטים לבין מייצגים. יש? זה קצת ככה זה, אבל בגלל זה חשוב להבין טוב את ה-notations. כולם איתנו, אתם רוצים עוד פעם? אני אסביר את זה עוד פעם? אוקיי, אז עוד פעם. שוב, יש לי X, משתנה אקראי, עם פילוג ידוע. אוקיי? עכשיו, ה-X הזה זה מספר, נגיד, זה איזשהו משתנה אקראי גאוסי, רציף.
אני רוצה עכשיו לשמור אותו במחשב. אני לא יכול לשמור במחשב עם מספר אינסופי עם רזולוציה אינסופית. יש לי ככה וככה ביטים, יש לי R ביטים במחשב שאני יכול לייצג אותו. כאילו, כי עכשיו מגיע לי תמונה, כל המספרים שם המספרים גאוסים, אני צריך לייצג אותם, אז אני צריך לתת ממש ערכים דיסקרטיים, נכון? אז עכשיו, אני רוצה לתכנן את הקוונטייזר, שבעצם ייקח את ה-X, וייתן לי איזשהו ערך דיסקרטי של X, יהפוך אותו לפחות ערכים. מה זה הקוונטייזר הזה? זה איזשהו מיפוי, שאני לוקח תחומים, ולכל תחום אני נותן מייצג. בסדר? מספר המייצגים זה בדיוק 2 בחזקת R, מספר הביטים. אני רוצה, ועכשיו מה אני עושה? אני רוצה, זה פה, המטרה הגדולה היא בעצם לעשות, קראנו לזה אומגות, כן? אומגה זה בעצם, תחום הזה נקרא אומגה 1, תחום הזה נקרא אומגה 2, כן? זה בעצם, מה זה התחום הזה? זה ש-X שייך לאומגה 2, אוקיי? אם X נמצא בתחום הזה, אז הוא מקבל Y2. אוקיי, אז אני רוצה בעצם ארג מין של אומגה 1, אומגה 2, ו-Y1, Y2 בחזקת R, כן? שמזהר בעצם את התוחלת של X פחות QX בריבוע. זה מה שאני רוצה. וזה האומגות 1, אומגה 2, ו-Y1, Y2 בר. בסדר? רוצה למצוא אותם, וזה מה שיגדיר לי אחד לאחד את הקוונטייזר. אוקיי? עכשיו, זה מסובך. מסובך לעשות את זה. בשביל פילוג כללי. יש פילוגים יותר פשוטים, אוניפורמי וזה, זה קלי קבלות, אבל יש פילוגים מורכבים, ואני לא יודע לעשות את זה לפילוג כללי. אז יש שני תנאים הכרחיים, שקוונטייזר אופטימלי יהיה חייב לקיים. אוקיי? ואנחנו, מזה אנחנו נגזור איזשהו אלגוריתם, שנקרא אלגוריתם מקס לויד, לא יודעת אם שמעתם, שהוא אלגוריתם מאוד מפורסם, הוא גם, אם שמעתם פעם על K-means, בעולם של Machine Learning, זה בעצם אותו אלגוריתם, ומה הוא אומר? הוא אומר את הדבר הבא, הוא אומר שתנאים הכרחיים של קוונטייזר אופטימלי, אז אחד, נקרא תנאי הצנטרויד. תנאי הצנטרויד אומר בעצם שבהינתן התחומים, בהינתן אומגה 1 עד אומגה 2 בר פחות 1, כן? בהינתן שמישהו אומר לי את התחומים, האם אתם יכולים למצוא באופן אופטימלי את המייצגים? נגיד מישהו אמר לי שאלה התחומים, אומגה 1, אומגה 2, זה התחומים, ועכשיו לך תתכנן את ה... נתתי את זה כדרישה, זה התחומים, עכשיו תמצא לי את המייצגים האופטימליים. אז תחשבו על זה ככה, מה אנחנו מסתכלים? כשאנחנו מסתכלים על D, זה בעצם התוחלת של X פחות Q של X בריבוע, נכון? אנחנו יכולים לעשות משפט ההחלקה? ריבוע, ש-X שייך לאיזשהו אומגה. אני יכול לעשות כדבר? והתוחלת על זה, כן. ואני רץ בעצם על כל התחומים, כן? שיש משתנה משתנה כלי שרץ על כל התחומים, ואני יכול לעשות משפט החלקה כזה, נכון? עכשיו, אם אני מסתכל על הפנימי, על התוחלת הפנימית, אז כשאני X שייך לאיזשהו אומגה I, מה QX? מספר קבוע. אז מה המספר הקבוע שימזער לי את התוחלת הזאת? לתוחלת של X, בהינתן X שייך לאומגה I. אוקיי? אז Q של X, במקרה הזה,
יהיה שווה כאילו לתוחלת של x given x שייך לאומגה i. בהינתן שאני באומגה i, כן? זה כאילו בהינתן ש-x שייך לאומגה i. אוקיי? אז בהינתן התחומים, מאוד הגיוני שאם אני עכשיו, מישהו אמר לי זה התחומים, אז אם ה-x יהיה בתוך התחום הזה, אז קח את התוחלת של התחום הזה, לפי הפילוג המותנה בתוך האזור הזה. הגיוני, זה תנאי הצנטרואיד. מעניין. יש עוד תנאי. תנאי משלים כזה. שהוא נקרא תנאי ה-nearest neighbor. אוקיי? תנאי ה-nearest neighbor אומר, בהינתן עכשיו המייצגים. בהינתן מייצגים, נקרא לזה y1 עד y2 בר, כן? נניח מישהו אמר לי, אלה המייצגים שלך. מה התחומים האופטימליים? עכשיו, זה שוב. מה זה? שיהיה מרווח. בוא תחשוב על זה שנייה, יש לך עכשיו, יש לך T1, T2, T3, T4, ואתה יודע, נגיד שבנקודה הזאת, כאילו שעל התחום הזה זה Y1, אתה יודע, זה קבוע. על התחום הזה זה Y2. התחום הזה זה Y3, נגיד זה כאילו ממש הערך הזה. זה הערך הזה, כן? אז שוב אפשר לעשות בעצם, מסתכל על התוחלת של x פחות q של x בריבוע, שוב עם התניה הזאת, ש-x שייך לאיזשהו אומגה i, אוקיי? לא, אבל אנחנו יודעים את YI, נכון? לא, אנחנו יודעים את y, נכון, נכון. עכשיו, אז בעצם מה זה אומר? זה אומר ש... סליחה, לא לעשות את זה, ככה, נעשה את זה כזה. אנחנו יודעים מה זה 2X. לא, אפשר לעשות את זה ככה, סליחה. זה אחר. D יהיה שווה לתוחלת של x פחות q של x בריבוע. זה כמו להגיד אינטגרל של p של x עם x פחות q של x בריבוע, dx, נכון? אוקיי? אז עכשיו יש לי בעצם איזשהו סכום שהוא תמיד סכום של מספרים חיוביים, נכון? אז אם בשביל למזער את ה-d הזה, אוקיי? אז כל x שיהיה, בכל תחום שלא יהיה, אני ארצה שהביטוי הזה יהיה כמה שיותר קטן. כלומר, אני ארצה לבחור ש-x נמצא בתחום מסוים, אוקיי? ש-x נמצא איפשהו, אני ארצה לבחור עבורו את ה-y שימזער לי הכי הרבה את הביטוי הזה. ה-y קבועים. Y שווה X. לא, לא, לא. עכשיו x זז בכל מיני מקומות, אוקיי? x רץ על כל מקום, נתמקד על x ספציפי, נגיד ה-x שנמצא כאן. אוקיי? עכשיו אני צריך להחליט לאיזה תחום הוא הולך. האם הוא הולך לתחום שיהיה שייך ל-y2, או האם ה-x הזה ילך לתחום ששייך ל-y3, או ילך לתחום ששייך ל-y1. אוקיי? בעצם אני צריך לבחון מי מהם ייתן את המינימום בדיסטורשן. אתם מבינים? אז מי ייתן את המינימום? מי שהכי קרוב אליו. את הטים עכשיו? עכשיו אנחנו מנסים למצוא את ה-t, בדיוק. נתונים לי ה-y, כל y הוא בעצם שייך לאיזשהו תחום, אבל אני עדיין לא הגדרתי מהו התחום. נכון? הוא מייצג תחום, אבל אני לא יודע מה התחום. אז עכשיו שאני רץ בעצם על כל ה-x'ים, ואני מתמקד סתם באיזשהו x ספציפי, אני ארצה שההפרש הזה יהיה כמה שיותר מינימלי, עבור x ספציפי. בגלל שעכשיו יש לי סכום של המון מספרים חיוביים, אני ארצה למזער את כולם. אז עבור x ספציפי, אני ארצה שהדבר הזה יהיה כמה שיותר מינימלי. אז אני צריך לבחור את ה-y שיהיה הכי מינימלי, שייתן בעצם את ההפרש המינימלי ביותר. אז זה אומר שאני צריך את ה-nearest neighbor, אני צריך לבחור את ה-y שיהיה הכי קרוב ל-x. ואז מה שקורה זה פשוט שה-t נהיים האמצע של התחומים. ואז
ti נהיה בעצם הממוצע בין yi ל-yi פלוס 1 חלקי 2. לא משנה מה הפילוג. עוד פעם למה אפילו לא משנה? אם יש לי בתחום אחד... כי זה לא משנה, כי זה רץ כאן לכל x זה צריך להתרחש. זה לא משנה. אבל אם יש לי פילוג בתחום מסוים שהוא יותר לא פי 2 בתחום אחר, אז כן יש לי על הדיסטורשן. עדיין אתה תמזער, לא, אתה עדיין רוצה למזער את כולם, אתה עדיין רוצה את הכל להוריד. אז אם אתה תוריד כל אחד מהאיברים למינימום האפשרי, זה עדיין יהיה המינימום. אין לך איך לשחק עם זה, כל אחד בנפרד, אתה יכול לסתכל על זה כסכום מסוים, נכון? אתה יכול לסתכל על זה כסכום של תחומים מאוד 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 קטנים. אתה רוצה למזער כל אחד בנפרד. אין לך איזשהו יתרון אם אני קצת אשפר פה וקצת אשלם שם. אל תשלם שם, תוריד גם אותו. כולם טוב. וזה הרעיון. ואז בעצם מה נוצר פה, וזה דבר נחמד, וזה בעצם אלגוריתם מקס לויד, אוקיי? אמרנו, יש לי פי של x, סובך לי לעשות את הדבר הזה, אלגוריתם, כל פילוג יהיה משהו אחר, סובך מאוד. אז עכשיו אני אומר לכם שני תנאים, תנאי הצנטרואיד ותנאי ה-nearest neighbor, ה-nearest neighbor. אני מציע אלגוריתם, וזה אלגוריתם מקס לויד, זה לא אני מציע, הוא אומר, תאתחל אקראית את התחומים ואת המייצגים. אחר איזושהי נקודה אקראית. עכשיו, תעשה פיקס, תקבע בעצם את התחומים, ברגע שאתה מקבע את התחומים, אני יודע להגיד מה המייצגים האופטימליים, נכון? לפי תנאי הצנטרואיד. אז בוודאות הורדתי את הדיסטורשן, מהדיסטורשן הקודם. עכשיו, יש לי מייצגים אופטימליים, מייצגים מסוימים, אני לא יודע אם אופטימליים, מייצגים חדשים, תמצא את התחומים האופטימליים, אז בוודאות עוד פעם הורדתי את הדיסטורשן. אז מה שקורה זה שהאלגוריתם הזה כל פעם מונוטונית מוריד את הדיסטורשן. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. עכשיו הוא תמיד יתכנס לאופטימום? אני לא יודעת, אז אנחנו עושים את 1, אחר כך את 2, אחר כך חוזרים ל1. נכון. מקבעים את התחומים, מוצאים את המייצגים. עם המייצגים החדשים, מקבעים אותם, מוצאים את התחומים החדשים. עוברים לפה שוב, יש לך תחומים חדשים, תמצא מייצגים חדשים עבורם. וככה, ככה, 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 ירידה מונוטונית של הדיסטורשן, כל איטרציה, אבל הדבר הזה שום דבר לא מבטיח שזה יתכנס לאופטימום הגלובלי. יכול להיות שהדיסטורשן הזה, תחת האילוצים האלה, זה איזושהי פונקציה מאוד לא קונבקסית, כלומר, שום דבר לא מבטיח לי שזה יתכנס באמת לאיזשהו מינימום גלובלי, וזה גם מאוד תלוי בתנאי ההתחלה, אוקיי? אז זה אלגוריתם בעצם מקלאס מאוד גדול של אלגוריתמים שנקראים Alternating Minimization. יש אלגוריתמים מאוד מפורסמים, אז K-means, Expectation Maximization, זה אלגוריתמים מפורסמים שהם כולם אותו פלייבור, זה Alternating Minimization. אתה מקבע משהו אחד, ואז פתאום יש לך בעיה מאוד פשוטה. אתה מקבע את הדבר השני, ויש לך צד שני מאוד פשוט. הבעיה הכוללת היא מאוד מורכבת, אבל מה שקורה זה שלאט לאט לאט אנחנו כל פעם משפרים את המצב שלנו. אמרת שזה תלוי בתנאי ההתחלה, הכוונה כאילו... האופטימום שתגיע, הערך הסופי שתגיע אליו תלוי נקודת ההתחלה שלך בעצם. כשאתה אומר נקודת ההתחלה, הכוונה היא באיזה מייצגים אני מתחיל או זה וזה, כן? כאילו, תלוי, או שתתחיל עם מייצגים ואז תמצא את התחומים, או שתתחיל עם תחומים ואז תמצא את המייצגים, תלוי איזה תבחר, אם נגיד אחת... לא משנה, כאילו זה תלוי בהכל, כן? אבל הדבר היחיד שמובטח לך שזה כל פעם, כל איטרציה אתה משפר את המצב שלך. ואתה יודע גם שהקוונטייזר בסוף חייב לקיים את התנאים האלה, וזה מה שחשוב. עכשיו יש לי פה איזה, דעתי איזה, כן, זה בעצם הזה, מונוטוניקלי דיקריסינג, וזה הדבר נחמד, ואני חושב שגם תראו את זה בתרגול הבא, שהוא בעצם עוד שבועיים, שפה תיארתי לכם משהו תכלס לחד מימד זה לא כזה מעניין, כן? זה עוד מעט נראה שגם לא כל כך משתמשים בדברים האלה וזה, איפה כן משתמשים? כשמדברים על דברים רב מימדיים או דו מימד. אם פעם ראיתם, אתם יודעים איזה תאי וורונוי? תאים, אוקיי, אז כשאנחנו מתחילים לדבר על לא לקחת x סקלרי, אלא פתאום עכשיו ה-x הוא וקטורי, ואנחנו מסתכלים נגיד על תמונה, אנחנו מסתכלים על אולי דברים יותר גדולים, ואני רוצה עדיין להסתכל, עדיין לייצג נגיד וקטור גדול על ידי מספר סופי של וקטורים מייצגים,
אז כל התיאוריה הזאת היא עדיין תקפה. ו... וככה אפשר לייצג בעצם מרחבים מאוד גדולים על ידי סט סופי של וקטורים. וזה אתם תראו בתרגול עם הוכחה, וזה נחמד להגיד. אותו אלגוריתם מקס לויד. זה סתם ייצוג של מקס לויד עם 4 מייצגים, כן? הנה זה המייצג הראשון, מייצג שני, מייצג שלישי, מייצג רביעי. זה הפילוג הגאוסי. ואתם רואים את התחומים. אתם רואים שהתחומים צריכים להיות בדיוק באמצע, בין S0 ל-S1, וכל אחד הוא בעצם התוחלת המותנית בנקודה, כן? אז אתם רואים, כאן הוא ייצג את זה יותר לאזור של ההסתברות הגבוהה יותר, פחות על הנמוך. וזה נגיד איטרציות שונות של ההתכנסות של מקס לויד, עד שמגיעים לאופטימום. SNR זה פשוט כאילו מייצגים את הדיסטורשן על ידי SNR, זה לא באמת משנה, כי אם הפילוג קבוע, אז ה-SNR הוא בעצם פונקציה של הדיסטורשן. וכאן התחלנו מאיזשהו ייצוג מסוים, זה המייצגים, אלה התחומים, לאט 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 הוא התכנס לביטוי הזה. גם התחיל מנקודה שהוא מאוד מאוד צפוף, לאט לאט גדל וננעל על התחומים הרלוונטיים. אז אומרים, כאן במקרה הזה התחיל מנקודות שונות והתכנס בעצם לאותו ייצוג. אוקיי? אז כאן אם אין משהו עוד להגיד לפני שעוברים לאיזשהו נושא אחר, וגם הפסקה. לא, זהו, נראה לי מקום טוב להפסיק בינתיים.
נתחיל ואולי אפילו נסיים יחסית יותר מוקדם. אני בכלל יושב. אני אתחיל איתכם, אוקיי. עכשיו נעבור למה שנקרא High Resolution Quantization, שזה בעצם ההנחה הסמויה, הלא נכונה, שתמיד משתמשים בה. בסדר? אבל זו ההנחה שמשתמשים בה, ובואו שנייה נבין מאיפה היא מגיעה, מה היא אומרת, ונעשה כל מיני ניתוחים לגביה. אז עד עכשיו פה דיברנו על קוונטייזר אופטימלי, יודעים את הפילוג, עושים מקס לויד וזה, שוב זה לא פיזבילי בשום צורה, כן? אף אחד לא, על כל סאמפל שנכנס לי נגיד יש לי מקלט, יש A2D, ה-A2D לא יעשה מקס לויד על כל כניסה, לא יתכנן את זה כל פעם, לפי הפילוג, אין לי מושג מה הפילוג, אז זה לא, זה טוב בשביל כל מיני דברים אחרים, זה לא טוב בשביל קוונטייזרים מהירים, שאנחנו מדברים על A2D לדוגמה. יש מקומות שכן משתמשים בזה? כאילו, מגיעים לאיזשהו סף ואומרים זה מספיק טוב? לא, אני לא מכיר כל כך שמישהו באמת משתמש בדבר הזה, אני מכיר את האלגוריתם שמשמש לכל מיני אפליקציות אחרות, אבל כקוונטייזר אני לא מכיר את האפליקציות. אז עכשיו, High Resolution Quantization. High Resolution Quantization אומר שוב, הנה, אמרנו, Max Load, two computation in complex, need to know peaks, אבל האם אנחנו יכולים לעשות איזשהו, להניח שתי הנחות, והם יקלו מאוד על כל הסיפור. השתי הנחות שאנחנו מניחים, הנחה הראשונה, זה שיש לי הרבה ביטים. אוקיי? יש לי מלא ביטים, יש לי מלא ביטים ברמה כזאת שאם אני מסתכל על הפילוג של X, אוקיי? נגיד זה הפילוג של X, אז יש לי מלא ביטים שמייצרים לי בעצם המון תחומים, נכון? אבל הם כל כך צפופים, שבעצם אם אני מסתכל עושה זום אין, כן? אני עושה זום על האזור הזה, ופה יש לי נגיד ככה, אז יש לי מלא תחומים בפנים, וזה כמעט יוניפורמי בתוך התחום. אפילו הוא כמעט יוניפורמי בתוך התחום. ההתפלגות, כן. אפילו ההתפלגות היא כמעט יוניפורמית בתוך התחום. כי יש לי מלא ביטים, הרזולוציה שלי מאוד קטנה, תחומים מאוד קטנים, והפילוג הזה הוא רציף, חלק, כל הדברים, ואז יש לי פילוג שהוא כמעט אחיד בתוך התחום. ואם הפילוג הוא אחיד בתוך התחום, אז שוב לפי התנאים האלה של מקס לויד, מה זה אומר? זה אומר שהמייצג יהיה בעצם אמצע התחום. נכון? המייצג יהיה אמצע התחום. מעולה. אז במקרה הזה, אם אנחנו נגיד מסתכלים פה, הנה, P של X, given של X שייך לאיזשהו אומגה I, ואנחנו מניחים בעצם שאם יש לי את TI ו-TI פלוס 1, שזה בעצם האזור הזה, אומגה I, זה התחום אומגה I, ואנחנו מניחים שהפילוג הזה P של X נראה ככה בתוך התחום הזה, אוקיי? כי הוא מאוד קטן. אז המייצג יהיה בעצם כאן, יהיה YI, אוקיי? ש-YI יהיה בעצם TI ועוד TI פלוס 1 חלקי 2, נכון? ומה יהיה הדיסטורשן בתחום הזה? בהינתן שאני בתוך התחום הזה, מה יהיה הדיסטורשן? דיסטורשן I, מה הוא יהיה? אני יודע מה להגיד לי? וריאנס שמשתנה רציף. מה זה רציף? משתנה? אחיד. אחיד. אז מה הווריאנס שמשתנה אחיד? אם אני אומר שהתחום הזה הוא דלטה? דלטה בריבוע חלקי 12. נכון? שמשתנה אקראי יחיד. מה הווריאנס של משתנה אקראי יחיד? אוקיי? אז שוב, הדיסטורשן יהיה תלוי בזה, זה יהיה דלטה בריבוע חלקי 12. אז עכשיו, אנחנו מתקרבים, בואו תנסו, שנייה תזכרו בצד, זוכרים רייט דיסטורשן של משתנה אקראי גאוסי, חצי לוג, סיגמה בריבוע חלקי D. שמרו את זה שנייה בצד, אוקיי? זוכרים? זה מספר הביטים המינימלי. אוקיי? אז עכשיו יש לי את הביטוי הזה, אז אמרנו זה התנאי הראשון, הנה אני בדלטה I בריבוע חלקי 12, יוניפורם. התנאי השני, ואנחנו עוד שנייה נגיע אליו איך הוא משתמשים בו, זה שהדיסטורשן שמתקבל הוא מאוד קטן ביחס לסיגמה בריבוע, ביחס
יחס לווריאנס של הפילוג הזה X. אוקיי? אנחנו מסתכלים על דיסטורשנים מאוד קטנים. מלכתחילה המצב שלנו הוא טוב, יש לנו המון המון ביטים, הדיסטורשן יהיה טוב, והווריאנס של הסיגנל שנכנס שלנו הוא גדול, כלומר הסיגנל הוא לא איזשהו DC קבוע, הסיגנל הזה משתגע, אוקיי? סיגנל בכניסה. הנחות מקובלות. עכשיו, בסדר, עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה כזה דבר, אנחנו רוצים בעצם לבחור, אתם זוכרים שכשהגדרנו את הקוונטייזר היה לנו מינוס Xmax ופלוס Xmax, בעצם התחום שעליו אנחנו עושים את הקוונטיזציה. אז אם אני בוחר את מינוס Xmax פה ואת Xmax פה, אז אני אכסה את כל התחום. בעצם יש, במובן היותר בסיסי, יש איזשהו טרייד-אוף, כן? מה הטרייד-אוף? אם אני מסתכל על דיסטורשן, אז יש איזשהו טרייד-אוף, שנייה אני מתאר לכם, זה הדיסטורשן של התחום רוויה, וזה התחום הגרעיני. התחום הגרעיני זה התחום בפנים, הרוויה זה התחום בחוץ, כל מה שגדול יותר או קטן יותר, אוקיי? כאן זה Xmax. Xmax זה גם איזשהו דרך שלי לשחק, נכון? עם הקוונטייזר, זה גם איזשהו ערך של דיזיין, איזשהו דיזיין פרמטר שיש לי על הקוונטייזר, אוקיי? אז עבור R נתון, כלומר עבור מספר ביטים נתון, יש איזשהו Xmax כוכב, איזשהו sweet spot, שגם, מה קורה בעצם ש-Xmax גדל, אוקיי? ש-Xmax גדל, הדיסטורשן של הרוויה הולך וקטן, כי ה-Xmax יותר ויותר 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 מתרחק, אם Xmax ילך עד אינסוף, הדיסטורשן של התחום רוויה ילך לאפס, נכון? מצד שני, אם ה-Xmax הולך וגדל, עבור R סופי, מסוים, אוקיי? התחומים שלי יתחילו לגדול, ואז הדיסטורשן הגרעיני ילך ויעלה. מבינים? אותם? אוקיי. יש לך את X, וה-X הזה הוא בעצם, זה המשתנה שלך, נכון? ואתה מגדיר מינוס Xmax ו-Xmax. וזה התחום שבו אתה תעשה את הקוונטיזציה שלך. כל מה שמתחת ממופה למספר אחד. זה בעצם קליפ. כל מה שמעל ממופה למספר אחד. אני מגדיר על האזור הזה ועל האזור הזה, זה וזה, זה יהיה את הדיסטורשן רוויה. באזור הזה, כל ערך שיהיה פה, נבדוק את הדיסטורשן שלו, ואז זה יהיה דיסטורשן רוויה. וכל מה שנמצא בתוך התחום הזה, זה יהיה דיסטורשן גרעיני. היא מופה לדיסטורשן גרעיני. אם אני מגדיל את Xmax, הולך וגדל, הדיסטורשן רוויה ילך וירד. אבל דיסטורשן רוויה זה הולך קבוע או לא משתנה? הוא יהיה קבוע בעצם, הוא סוג של יהיה קבוע, נגיד הוא יכול להיות גם אינסופי, כן? כי עם הערכים, הוא מגיע ערך נגיד עד אינסוף, אבל הפילוג שלו יורד. אבל נגיד הדבר הזה יש לי איזשהו פילוג גאוסי. אוקיי, ל-X יש פילוג גאוסי. אוקיי? אז כל מה שנמצא באזור הזה, הפילוג ילך וירד, אבל אם אני אגדיל את Xmax, אז הדיסטורשן שלי ילך ויקטן. נכון? כי ההסתברות שאני אהיה בקליפ תהיה יותר ויותר נמוכה. אז הדיסטורשן רוויה ילך וירד. אבל בגלל שה-R קבוע, אז ככל שאני מגדיל את Xmax, התחומים הולכים וגדלים. יש לי מספר סופי של תחומים. אוקיי? אז הדיסטורשן הגרעיני יתדפק בגלל זה. כי על תחום יותר גדול אני נותן ייצוג אחד. אז יש איזשהו sweet spot של Xmax. תכלס, מה שצריך מתוך כל הסיפור הזה להבין, זה שאם יש לי איזשהו פילוג מסוים, אני רוצה לבחור את Xmax, שהוא יהיה איזשהו פקטור מהווריאנס, נכון? אני אומר, יש לי איזשהו פילוג, אז אני לוקח את הסיגמה X בריבוע שלו, מכפיל אותו באיזשהו גמא, וזה יהיה ה-Xmax. כי אני אומר, מספיק, לוקח איזשהו מרג'ן על הווריאנס, זה יהיה ה-Xmax, כנראה בהסתברות נמוכה, אני אהיה גדול יותר או קטן יותר מהערך הזה. בסדר? זה מתוך צ'בי שאפשר לומר. נכון? בהסתברות נמוכה אני אהיה גדול יותר או קטן יותר. בסדר? אז זה Xmax בדרך כלל נבחר בצורה הזאת. איזשהו גמא שאנחנו עוד שנייה נחשוב עליו ונבין מה. אבל מה שמעניין זה הדבר הבא. הגענו לביטוי הזה,
אוקיי? ואנחנו משתמשים בדבר הזה. עכשיו תזכרו מה אמרנו לכם, מה אמרנו קודם, נניח והכל היה אחיד, והדלתות האלה היו קבועות, אז בעצם הדיסטורשן היה קבוע, נכון? היה בעצם לא תלוי בעין. הדיסטורשן לכל תחום שלי. בסדר. עכשיו, דלתה זה 2x מקס חלקי m. נכון? אוקיי. נמחק את זה, ואז תראו מה קורה. אז t הוא בעצם 4x מקס בריבוע חלקי 12 כפול m בריבוע, נכון? m זה מה? זה 2 ב-r, נכון? זה מספר הביטים. אוקיי, אז d שווה זה יהיה שליש, זה לא כזה עקרוני, שליש כפול, ו-x מקס זה הביטוי הזה, נכון? אז זה צריך להפסיק. אז זה יהיה גמא בריבוע כפול סיגמה x בריבוע, חלקי 2 בשני r. אז עכשיו אנחנו נזיז את הדברים, יהיה לי 2 בשני r, יהיה שווה לאיזשהו גמא גל, אני לוקח את כל הקבועים, מארגן אותם ביחד לגמא גל, סיגמה x בריבוע חלקי d. ואז יש לי, אני עושה לוג 2 משני הצדדים, ויש לי r שווה לוג 2 חצי, שיש את הגמא הזאת, כן? גמא הגל הזה, סיגמה x בריבוע חלקי d. אבל ברגע שיש לוג, זה הופך איזשהו סכום, זה לא כזה עקרוני, אבל זה בעצם הביטוי שמתקבל לנו, נכון? זה מאוד דומה. גמא הזאת, מפריע לי שהיא נמצאת פה בפנים. כן, אוקיי. תסתכל על זה מהכיוון הזה, אפשר להסתכל על זה מהכיוון השני. בעצם של D במקרה הזה, של הקוונטייזר האחיד הזה, זה גמא גל כפול סיגמה X בריבוע כפול 2 במינוס 2R, ופה זה גם, אם מעלים זה יהיה 2R, 2 בחזקת 2R, היא שווה לסיגמה בריבוע חלקי D, נכון? אז ה-D האופטימלי, כאילו השנון, הוא בעצם שווה ל-2 במינוס 2R כפול סיגמה בריבוע, ופה ה-D שמקבלים זה גם סיגמה X בריבוע, גם 2 במינוס 2R ואיזשהו גמא. אוקיי? אז הגמא הזה זה הפקטור שאני מפסיד בדיסטורשן. אוקיי? כולם בסדר עם זה? אז כמובן שזה מאוד תלוי בכמה אנחנו קובעים את הגמא הזה. אנחנו לא מחשיבים בעצם את תחום הרוויה בתוך הסיפור הזה, נכון? כי לקחתי את הדיסטורשן הזה, זה דיסטורשן של התחום הגרעיני, אוקיי? אז פה כשאנחנו מסתכלים על קוונטייזר אחיד, נכון? תחומים הם אחידים, הוא לא תלוי ב-I, והוא ברזולוציה מאוד מאוד קטנה, ככה שהדיסטורשן הכולל יהיה דלתה בריבוע חלקי 12, בעצם יהיה דיסטורשן של משתנה אקראי יוניפורמי, אוקיי? סבבה, זה נחמד, אנחנו רואים שאנחנו באזור של האופטימום. אתה יכול לחזור על המעבר האחרון, שורה האחרונה? זה? לא, לפני האחרון. זה, אוקיי, אז אתה מסכים בביטוי הזה, אז פשוט הזנתי אותם פנימה, את ה-X max זה יהיה הביטוי הזה, M יהיה לפי זה, ואז בעצם לקחתי את הדבר הזה, הפכתי אותו לגמא גל. ואז הנה סיגמה X בריבוע, וכשמחלקים אז בעצם מעלים ממינוס. 2 במינוס 2R, ואז זה בעצם יוצר הביטוי. ה-R של D זה היה למשתנה גאוסי, נכון? נכון, למשתנה גאוסי, בדיוק.
הקשר לגאוסי זה בגלל שאנחנו בעצם לקחנו את ה-X-Max כתלוי בעצם בסיגמה. אבל זה פשוט, עוד מעט תראה שזה, זה לא רק משנה, כאילו יש איזשהו, אה, עוד מעט אני אראה לך כמה דברים שבעצם, איך מגיעים לאופטימום, ובעצם תחת ההנחה הזאת של ה-high resolution, אה, אפשר בעצם לאפטם את הגמא הזה שיהיה כמה שיותר קרוב לאופטימום, בעוד שנגיע לזה. אוקיי. אז זה עם ה-high resolution quantization, שאנחנו מסתכלים על high resolution quantization, עם תאים אחידים, התאים היו אחידים. עכשיו, וזה מה שאנחנו נשתמש בו הרבה מאוד בקורס, אנחנו נסתכל על מודל סטטיסטי בשביל high resolution quantization. נראה אם זה כתוב פה. אוקיי, הנה זה בדיוק מה שדיברנו, ה-T הגרנולרי, קוונטייזר גרנולר ריג'ן הוא, הגדרנו אותו ככה, אמרנו קוונטייזר אחיד, נכון? דלתה I יש שווה לאיזשהו דלתה קבוע. שוב, זה ההנחה שלקחנו, אנחנו עוד מעט נשפר, אנחנו יכולים אולי לשפר עוד יותר לכיוון האופטימום אם אנחנו נבחר תאים שהם לא אחידים, ועוד שניה נתעסק בזה. לקחנו את ה-overflow, ה-clipping region הזה, לקחנו אותו ל-negligible probability, ויש לי log 2m ביטים available. בסדר, אז הגענו לביטוי, ראינו, הכל טוב. עכשיו הדבר המעניין הנוסף, אפשר להסתכל על הקוונטייזר ה-high resolution הזה, שאנחנו לוקחים את ההנחה הזאת שיש לי הרבה מאוד ביטים, וש-D קטן יותר מסיגמה, משמעותי יותר קטן מסיגמה, אנחנו יכולים להסתכל על מודל שקול, מאוד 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 נוח לניתוח, מאוד נוח לניתוח, והמודל הבא. מודל של ערוץ אדיטיבי. אפשר את הקופסה הזאת, את המיפוי הזה שנקרא QX, שמוציא X כובע, תחת הנחת high resolution quantization, אני יכול להפוך אותו לערוץ אדיטיבי של X, שמסתכן עם איזשהו משתנה E, error, ומוציא X כובע, אוקיי? הארור הזה הוא מתפלג יוניפורמי מינוס דלתה חלקי 2 לדלתה חלקי 2, נכון? פר X יש לי את השגיאה הזאת, כי זוכרים אנחנו בתחום מאוד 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 קטן, אנחנו בעצם פר X נהיה באיזשהו, הרעש שלנו יהיה רעש יוניפורמי, לגבי ה-X האופטימלי, אבל הדבר המעניין זה שאפשר יהיה להגיד בהנחה מסוימת ש-E ו-X יהיו בלתי תלויים, שהשגיאת קוונטיזציה והאינפוט יהיו בלתי תלויים, ליניארית. אוקיי? ועכשיו אנחנו נראה איזשהו מין הסבר כזה. למה? שוב, זה לא משהו שהוא באופן כללי נכון, אבל משתמשים בזה המון, וזה משהו שהוא יחסית נכון. יחסית מדויק. בסדר, אז מה הטענה? הטענה אומרת, בעצם ה-X כובע, הוא ה-I, כן, שמסתכל על התחום ה-I, הוא בעצם התוחלת של X בהינתן ש-X שייך לתחום ה-I, נכון? זה תנאי הצנטרואיד שאמרנו קודם. זה הייצוג האופטימלי בתא המסוים של הפילוג שבו אנחנו מסתכלים, נכון? עכשיו, הדבר הזה הוא גם משערך MMSE, נכון? בהינתן שאני לוקח את המדידות האלה, זה המשערך MMSE האופטימלי ל-X, נכון? עכשיו, מה אנחנו יודעים מאותות הקרנים? אנחנו יודעים שהשגיאת שערוך היא בלתי תלויה במה? במדידות. אז זה כל פונקציה של המדידות, נכון? אז גם בזה. זה פונקציה של המדידות, הביטוי עצמו, נכון? אז זאת השגיאה, שזה E, היא בלתי תלויה ב-X כובע. בעין מסוים. עכשיו, אנחנו יכולים להסתכל על הקורלציה בין X לבין X פחות X כובע.
כלומר, אני מסתכל משהו אחר, אני לא עושה את זה מהכיוון הזה, אני פשוט לא מתחיל. טוב, נוח? בסדר? בוא תסתכל. זה היה אותו דבר. בוא נסתכל על x פחות x. זה x כובע פחות x, x כובע פחות x. זה בעצם התוחלת של x כובע, x כובע פחות x. פחות x, x כובע פחות x. נכון? כן? אוקיי. אז בעצם אנחנו יודעים לפי הביטוי הזה ש... שזה שווה לאפס, הקורלציה הזאת שווה לאפס, נכון? זאת השגיאת שערוך וזה המשערך. אז אני יודע בעצם להגיד שהתוחלת של x כובע, x כובע פחות x, זה פחות התוחלת של x, x כובע פחות x. אני יודע שהביטוי הזה הוא אפס. נכון? בסדר? כי אמרנו כי השגיאת מדידה, השגיאת שערוך היא בלתי תלויה במדידה, בכל פונקציה של המדידה. שהמדידה זה בעצם... שהמדידה זה בעצם שאני נמצא בתוך התחום, אבל המשערך עצמו הוא פונקציה של המדידה. אז אנחנו יודעים שהשגיאת שערוך היא בעצם בלתי תלויה בכל פונקציה של המדידה, אז הדבר הזה הוא אפס. נכון? אוקיי, אז אנחנו נשארנו עם הביטוי הזה. עכשיו, מה שאנחנו בעצם מקבלים זה זה בעצם, הדבר הזה זה בעצם t, נכון? כי זה x כובע פחות x בריבוע, זה בעצם הדיסטורשן. אוקיי? קודם שהדיסטורשן שווה לביטוי הזה, מינוס הביטוי הזה זה לא משנה, אני יכול להכניס את המינוס פנימה. אוקיי, אז עכשיו אני יכול להסתכל בעצם על הקורלציה בין x, זה e, כן? זאת השגיאה. אני יכול להסתכל על הקורלציה בין x ל-e, קורלציה מנורמלת ביניהם, זה המידה של ה-e-תלות ביניהם. ואז אני מסתכל על זה ככה, זה בעצם יהיה התוחלת של x כפול e הזה, חלקי הווריאנס, שורש של הווריאנס, של התוחלת של x בריבוע, תוחלת של e בריבוע. אוקיי? זה מקדם קורלציה. אז את זה אנחנו יודעים שזה יהיה שווה ל-d. אוקיי? לפי זה. והביטוי למטה זה סיגמה x בריבוע, כפול זה הדלטה. זה, סליחה, לא הדלטה, זה ה-d. בריבוע. זה ה-d, סליחה, זה שורש של הכל. אז אנחנו מקבלים בעצם שזה שורש של d חלקי סיגמה x. בריבוע. לא, כי כאן זה בריבוע איתו, והוא שורש והוא d. כן, אבל סיגמה x בריבוע. לא? לא, כי יש לך שורש של סיגמה x בריבוע. אז הוא הופך להיות סיגמה x. אז הוא לא בתוך השורש. אז הוא לא בתוך השורש, אז נכון, אתה צודק, סליחה, זה סיגמה x. זה גם סתם מסתדר לי. בסדר? אז עכשיו אתם זוכרים את הטענה הייתה ש-d קטן מסיגמה x בריבוע. אז הדבר הזה שואף לאפס. זאת הטענה. בסדר? אז בעצם ברגע שאני טוען שהדיסטורשן שלי הרבה יותר קטן מהשונות של הערך כניסה, כלומר הסיגנל הכניסה מאוד משתנה, אז אני יכול להניח את המודל הזה, שהכניסה, שזה בעצם ערוץ אדיטיבי, אוקיי? חוסר תלות בין x ל-e, ו-e הוא בעצם רעש יוניפורמי. וזה המודל שאנחנו נשתמש בו הרבה. טוב? x כבר, לא עשינו קוונטיזציה עדיין. לא, עשינו קוונטיזציה. אתה יכול בעצם להגיד שמה שקוונטיזציה עושה, זה לוקחת משתנה אקראי, שהוא האוריג'ינל, הסיגנל האוריג'ינל שלך, ופשוט מרעישה אותו עם רעש יוניפורמי. אוקיי? זה הכל. זה קוונטיזציה. והרבה מאוד משתמשים בדבר הזה גם שעושים פיקס פוינט בתכננים צ'יפים, כן? רוצים לראות כמה ביטים צריך, מסתכלים על הדבר הזה ורואים בעצם מה יהיה הווריאנס של הרעש ביציאה, כמה בעצם דיסטורשן נכנס, ממש מנתחים את הדברים האלה.
ממש מנתחים, מסתכלים על התכנון שיש של פילטרים, תכנון שיש של מערכות, ורוצים לראות כמה ביטים רוצים לתת, ממש כמה ביטים רוצים לתת לכל רגיסטר בדרך, אז עושים את זה גם, עושים את הניתוחים האלה הרבה פעמים. כן. יש עוד שאלה? למה זה שהסיגנל מגיע, כאילו, מה שאמרת קשור לזה שתמיד קטן ממש מהדבר? כי אני רוצה להבטיח שבעצם הדיסטורשן יהיה קטן משמעותית יותר מהסיגמה, אז אם הסיגנל שלי מגיע והוא DC, אז הדיסטורשן שלי אין לו הרבה איפה לעבוד, הסיגמה הוא 0. עבור סיגנל שהוא DC, סיגנל קבוע, סיגמה X היא 0. אז אין לי, ההנחה הזאת לא תתקיים. אז אני רוצה וגם זה הגיוני בסוף, כן? מה הרעיון? תחשבו שברגע שיש לי כזה אופיין של הקוונטייזר, כן? אז תחשבו שנכנס לי סיגנל, אז אם נכנס לי סיגנל שהוא בעצם משרת אחת, בעצם סיגנל ליניארי שעולה, אז איך תראה השגיאה שלי? תראה בצורה הזאת, נכון? נראה כזה שם מסור. נכון? עכשיו, זה סיגנל שהוא מאוד לא אקראי, והוא מאוד תלוי בסיגנל הזה, נכון? אז אתה כן רוצה שיהיה לך, וכאן יש גם סיגמה שהוא יחסית טוב, כן, סיגמה X כאן עולה מעט, אבל אתה כן רוצה איזושהי אקראיות בכניסה, כדי שהדבר הזה יתחיל גם להשתגע, כדי שתוכל להשתמש בעצם במודל הזה. בדרך כלל זה מה שקורה, כן? אתה מסתכל אה, על דאטה, אוקיי? אתה רוצה להעביר דאטה בתוך מודל, אז הדאטה לא נראה ככה, הדאטה הדיגיטלי. הדאטה הדיגיטלי הוא אפסים ואחדים אקראיים. אוקיי? אז אתה יכול, ההנחה הזאת היא חזקה יחסית. ולמה בעצם יש לנו את הדברים האלה? כי בסוף אני עכשיו הולך לתכנן פילטרים בתוך מודם, אוקיי? יש לי את הסיגנל שנכנס, נקלט מה-A to D באיזשהו קצב מסוים, עם קוונטיזציה מסוימת, אבל עכשיו יש לי כל העיבוד הדיגיטלי שמתרחש בתוך הצ'יפ, אוקיי? העיבוד הדיגיטלי, שאני איש אלגוריתמים, אני מתכנן את הפילטרים, או לא יודע מה, או אני צריך להעביר לואו-פס דיגיטלי בתוך הצ'יפ. איך אתה קובע כמה ביטים אתה הולך להשתמש בשביל הטפים השונים של הפילטר? אתה הולך עכשיו, כאילו אתה צריך להגדיר, זה יהיה ככה וככה ביטים, זה יהיה ככה וככה ביטים. איך אני יודע? זה לא קשור לכמה ביטים הסיגנל שלי הגיע, נכון? אז עכשיו אם אני מכניס את הדבר הזה, אז אני מכניס גם שגיאה פנימה לתוך כל התהליך. זה כבר לא יהיה כמו במטלאב שעשיתי מספרים רציפים והסיגנל שלי נהיה ככה. עכשיו צריך לקחת את זה גם בחשבון. אז המודל הזה מאוד מאוד טוב בשביל הדבר הזה, כי הדלטה, אתם זוכרים, הדלטה הוא בקשר ישיר לכמה ביטים אני מקצה. אוקיי? טוב, אז זה. נמשיך. אוקיי. עכשיו, אנחנו מגיעים לדברים. אוקיי. אוקיי. אז עכשיו, אני אומר, כזה דבר. יש לי, אנחנו הנחנו בעצם דלטה קבוע. וזה מה שבדרך כלל נניח. דלטה הוא קבוע, כלומר, הקוונטייזר שלי הוא אחיד. הוא high resolution, אבל הוא אחיד. אני כן יכול, וזה חשוב שנייה להסתכל על זה ולחשוב, אני כן יכול להגיד שלא, הוא לא צריך להיות אחיד, הוא לא חייב להיות אחיד, מי אומר שהוא אחיד? יכול להיות שיש אזורים בגלל שכתלות בפילוג כניסה, יכול להיות שיש אזורים שהדלטה יכול להיות גדול יותר או קטן יותר, זה תלוי אזור. אז עכשיו אנחנו ננתח שנייה איך זה נראה ונמצא ביטוי לאזורים האופטימליים. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נניח שדלטה I שונה לכל I. אוקיי, ואנחנו בעצם זה עוד פרמטר בתכנון. אנחנו שוב עדיין בתוך העולם הזה של high resolution quantization, אבל אנחנו מניחים את זה קבוע. אז בעצם, אם אנחנו מסתכלים על הפילוג, על ה-PDF של X, אוקיי? זה P של X. אוקיי? ואנחנו עושים הרי high resolution quantization, אז אנחנו מאוד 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 צפופים. אז אנחנו יכולים להגיד שהפילוג באיזשהו S מסוים, בתוך ה-X, כן?
איזשהו ערך שנמצא בפנים, הוא בערך, הוא קבוע יחסית, כן? ב-S מסוים, והוא בעצם שווה ל-P של, נקרא לזה K, יש נגיד K כאלה, חלקי דלתה K. נניח S שייך לאיזשהו אומגה K, כן? אם אנחנו בפנים, אז הפילוג בתוך התחום הזה הוא יחסית קבוע, אמרנו אחיד, הוא בערך כל ה-probability של האזור חלקי התחום, חלקי האורך של התחום. שוב, אני אומר, יש לי איזשהו אזור, ונגיד הוא בערך ככה, כל האזור הזה זה האומגה K, הרוחב הזה כאן הוא דלתה K, כל הפילוג הוא בעצם P של K, אז הצפיפות היא P של K חלקי דלתה K. עכשיו בעצם אנחנו יודעים שהמייצג האופטימלי בתחום הזה יהיה בעצם האמצע, נכון? כי אנחנו מניחים שזה יוניפורמי, ואנחנו מניחים שזה יוניפורמי אז זה בעצם יהיה אמצע הקטע, וטוב אני לא צריך את כל הניתוח הזה, בעצם הדיסטורשן הכולל הוא יהיה מה? הוא יהיה סיגמה pk, מk שווה 1 עד, או כל ה-k, כן? לא צריך לבקש. כל ה-k, pk כפול מה? הדיסטורשן ב-k, נכון? נכון? הדיסטורשן בתחום K, נכון? מה זה הדיסטורשן בתחום K? בואו נראה אם אתם עוקבים. מה הדיסטורשן בתחום K? זוכרים, מניחים שזה תחומים שהם יוניפורמיים. יש לי דלתה K, אל תשכח. יש לי את המספר דלתה K. דלתה K בריבוע. בדיוק, בדיוק. זה בעצם סכום על K של PK כפול דלתה K בריבוע חלקי 12. נכון? עכשיו מה שאנחנו אומרים זה אנחנו אומרים כזה דבר. אני אומר, עכשיו יש את הביטוי של D, של הדיסטורשן הכולל, כפונקציה של דלתה K, של דלתה K ו-PK. PK זה בעצם הפילוג, האינטגרל של הפילוג באזור הזה. בואו נמצא את הדלתה K, כי ה-PK הוא גם תלוי בדלתה K, כן? בואו נמצא את הדלתה K, שהם מזהרו את הדבר הזה. בסדר? אוקיי. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו נשתמש במשהו שנקרא אי שוויון הולדר. אז יש אי שוויון הולדר, או הולדר, אני יודע, משהו כזה, שתי נקודות האלה, למעלה. הוא אומר כזה דבר, עבור xk גדול שווה מ-0, yk גדול שווה מ-0, אם אלפא ועוד בטא שווה ל-1, אז סכום על k של xk בחזקת אלפא כפול סכום של k yk בחזקת בטא הוא תמיד גדול שווה מהסכום של k על xk אלפא yk בטא. זה שוויון ההולדר הזה. אז איך אנחנו בעצם משתמשים בו? אנחנו נרשום D בצורה הבאה. D יהיה שווה ל-1 חלקי 12 של סכום על K של הפילוג בנקודה אה, בעצם האופטימלית. אוקיי, שנייה, אני אעשה את זה ככה. B אנחנו אמרנו 1 חלקי 12, סכום על K, PK כפול דלתה K בריבוע. אבל אנחנו יודעים ש-F של S הוא קבוע, והוא בעצם שווה ל-P של K חלקי דלתה K. נכון? זה מה שאמרנו. אז את הדבר הזה אנחנו נרשום כ-1 חלקי 12 של סכום על K, F של S האופטימלי, הוא קבוע, כפול דלתה K בשלישית. בסדר? הכנסתי את
דלתה K כפול F של S זה P של K, הכנסתי את זה פנימה, F של S הוא קבוע בעצם אותו דבר, אז לקחתי את הנקודה המייצגת ודלתה K בשלישית. זה כאילו קבוע תכנון כזה. מי? כאילו אתה קובע F של S, כאילו, אתה אומר הוא קבוע. הוא קבוע כי אמרנו אנחנו מסתכלים עכשיו על high resolution quantization. שאתה רוצה דלתה שהוא... דלתה K שיהיה קצת שונה כן. בכל אזור, אבל עדיין הדרישה היא שהפילוג יהיה יחסית קבוע בתוך התחום. אבל כן. אף אחד לא אומר שהתחום איפה שכאן ושם זה צריך להיות אותו זה גודל. יותר תחומים איפה שיש יותר ריסק כאילו... זה ילך לשם, בוא נראה, אבל כמה? כאילו זה נכון להגיד, זה יהיה תלוי איכשהו בפילוג עצמו, בכמה סיגנל משתנה באותו אזור, כמה משתנים, אבל עוד שנייה תראה איך זה תוצאה מפתיעה. אוקיי, אז עכשיו אפשר לרשום את D בעצם בצורה הזאת, 1 חלקי 12 של סכום על K של F של SK כפול דלתה K בשלישית, זה בחזקת שליש, מוכפל בסיגמה על K של 1 חלקי K גדול, K גדול זה בעצם כמה רמות יש לי, כן? בחזקת שני שליש, כל זה בחזקת שליש. למה אני יכול לעשות את הדבר הזה? כי בעצם כאן יש לי K פעמים 1 חלקי K, וזה 1. הדבר הזה זה בעצם 1. אוקיי? פשוט הכפלתי ב-1. כולם רואים את זה? זה אולי עדיף לרשום את זה אחרת שנייה, שלא יהיה עם K. אתם יודעים, ננסה את זה אחרת, לא K פה. נרשום ככה. 1 חלקי M, וזה מ-1 עד M, ומ-1 עד M. בסדר? עכשיו זה מובן? אוקיי? אז בעצם הדבר הזה זה 1. סתם הכפלתי ב-1. לא עשיתי כלום. וכאן זה שליש עם 3. לא עשיתי כלום. עכשיו, ופה רגע חשוב להזכיר, השוויון מתקיים עבור xk בחזקת אלפא שווה איזשהו קבוע כפול yk בחזקת ב'. אוקיי. אז עכשיו אנחנו נשתמש בעצם באי שוויון, נכון? כל הסיפור הזה היה בשביל לבנות את התנאים בשביל האי שוויון. יש לי כאן 2 שליש ו3, כאן יש לי 3 ו... כן, כאן שליש ו3 שזה נעלם, זה בעצם אותו דבר. אוקיי, אז זוכרים שליש ושני שליש זה בעצם יהיה אלפא ובטא. אז אני יודע תמיד להגיד שהדבר הזה תמיד יהיה גדול שווה, בעצם מייצר לעצמי איזשהו חסם תחתון, ואני רוצה להגיע אליו. אוקיי? חסם תחתון, שמה הוא יהיה שווה? אוקיי? אז יש לי את 1 חלקי 12, שעדיין נשאר, הוא מחוץ למשחק שם, של סכום מ-K שווה 1 עד M, כאן יהיה M בריבוע, כי הסיפור הזה, 1 חלקי M, הוא בעצם ה-YK, וזה 1 חלקי M בחזקת בטא, ובטא זה 2 שליש. 2 שליש, ואל תשכחו אותה בחזקת 3 בחוץ, אז הופך להיות בריבוע. אוקיי? אז זה 1 חלקי M בריבוע שיוצא החוצה. וכאן יהיה לי שורש, 3, שורש שלישי, של F של S במקום ה-K, כפול דלתה I, או דלתה K, כן? כל זה בשלישית. מוזר לאללה, נכון? שורש שלישי של הצפיפות פילוג. לא הבנתי בכלל. אוקיי. זה סך הכל משחק של להסתכל על הביטוי הזה ולעקוב אחרי האלפות והבטא. למה הם בריבוע? אוקיי, אז זה היה הכי פשוט. שים לב אל תתייחס שנייה לחזקת 3, כי זה כמו להגיד בחזקת 3 על זה גדול שווה מחזקת 3 על הביטוי הזה. אוקיי? זה כאילו להעלות הכל בחזקת 3. אוקיי? אז תזכור את זה בצד. עכשיו, יש לך בעצם הביטוי הזה זה xk, הביטוי הזה זה yk. yk הוא קבוע 1 חלקי n. אז הדבר הזה גדול שווה מ-xk בחזקת אלפא, yk בחזקת בטא. אז yk אמרנו זה 1 חלקי m, אז 1 חלקי m בחזקת בטא.
בטא זה 2/3. אז זה 1 חלקי m בחזקת 2/3, אל תשכח, אבל יש את בחזקת 3. אז 2/3 בחזקת 3 זה כאילו בריבוע, נכון? אז זה 1 חלקי m בריבוע. אז זה 1 חלקי m בריבוע, יצא החוצה. זה הכל. אז עכשיו, ובעצם המינימום, אז אנחנו יודעים לפי התנאי הזה של השוויון, מתי הדבר הזה מגיע באמת לחסם התחתון, בעצם מה הגדולה פה? כתבנו את הדיסטורשן, הראינו שהדיסטורשן יהיה תמיד גדול שווה מאיזשהו ביטוי, לא משנה מה הדיסטורשן, עכשיו היינו רוצים להגיע גם לדיסטורשן הזה, כי זה הכי נמוך שיכול להיות, אז הכי נמוך שיכול להיות זה שבעצם דלתה K, כפול שורש שלישי של F ב-SK רובע, יהיה שווה לקבוע. אז בעצם דלתה K הוא בעצם 1 חלקי שורש שלישי של F, מוזר לאללה, זה התוצאה, זה נקרא אינטגרל בנט, זה מה שמקבלים, אבל זה מעניין. ומתוך הדבר הזה בעצם אפשר להגיד שכשהדלתה K הזה הולך ונהיה קטן, אז בעצם את הסכום הזה הוא הופך כמו לאינטגרל, בסדר? ואפשר ממש להגיע לאותם ביטויים כמו שראינו קודם של הרי דיסטורשן. אני רוצה שנייה להתקדם זריז, אבל כאן יש בעצם את הביטויים השונים של מה שראינו הגמא גל הזה, בשביל פילוג גאוסי, פילוג יוניפורמי או פילוג לפלסיאני. וכאן זה ממש high resolution quantization, אנחנו בוחרים תנאי שטח שונים, וכמה אנחנו רחוקים בעצם מהאופטימום. אבל הטייקווי המרכזי להמשך הקורס וגם לחיים זה המודל האדיטיבי, high resolution quantization, אנחנו אומרים ההנחה של high resolution quantization שזה בעצם ההנחה שתמיד עושים עקרונית, זה מספר התאים שלי שואף לאינסוף, הווריאנס שלי הרבה יותר גדול מהדיסטורשן, ואז אני מגיע מאוד קרוב לאופטימום של שנון, להרי דיסטורשן, אוקיי? עד כדי איזשהו מקדם כפלי, ובעצם הערוץ שלי הוא ערוץ אדיטיבי, אין תלות בכניסה. עכשיו, אני רוצה לראות לכם משהו מעניין, שהוא ככה קצת יותר פרקטי, כן? אתם מכירים את הכלל אצבע של 6 dB לביט? שמעתי את זה. אז בעצם שם מתכננים A to D, אוקיי? ואני חושב אי אפשר ללמד קוונטייזרים או A to D בלי להגיד את הדבר הזה, ולא היה את זה עד עכשיו בקורס, ואני חושב שחשוב להגיד את זה. תמיד כשמתכננים ואומרים, יש לי ככה וככה ביטים, אז בעצם מה הדיינמיק ריינג' שיש ל-A to D שלי? כמה בין הסיגנל הכי חזק לסיגנל הכי חלש שהוא יכול לקלוט. זה בעצם היחס בין מה שנקרא signal to quantization noise, ה-SQNR, signal to quantization noise. לכן יש את ה-quantization noise, יש את הסיגנל שמגיע, מהו היחסות לרעש שאני מקבל בקוונטייזר הזה, אוקיי? אז זה יהיה תלוי כמובן בכמה ביטים יש לי, זה הדיסטורשן. אז איך שמחשבים ומגיעים לנושא הזה של ה-6 dB, זה בעצם אומרים, נניח האינפוט שלי זה איזשהו סינוס שנכנס לתוך הקוונטייזר. אוקיי, הנה הסינוס, בתדר כלשהו, תדר F0. בסדר? וזה האמפליטודה שלו. דלטה, שזה יהיה התחומים שלנו, אוקיי? כפול 2 בחזקת R מינוס 1. R זה כמות הביטים, זה בעצם סינוס שהוא בפיק, מגיע עד הפול סקייל, עד החלק הכי עליון של הייצוג שיש לי ב-A to D. אם אני מסתכל על ה-SQNR, זה ה-Signal to Quantization Noise, אז אני לוקח את ה-RMS, נכון? של הטון הזה שנכנס, של הסיגנל שנכנס, שה-RMS זה בעצם המקדם חלקי שורש 2, אוקיי? ואני מסתכל על הווריאנס של הרעש, שזוכרים, זה בעצם דלטה חלקי שורש 12, למקרה זה, או סיגמה בריבוע חלקי 12. נכון, כאן אני מסתכל על סיגמה בגלל שיש לי כאן 20, אז אתם מבינים מה אני אומר? כן? אז זה בעצם היחס הזה שמקבלים, ואז ה-Signal to Quantization Noise, זה בעצם הביטוי הזה. אם מסתכלים על כל הסיפור הזה בעצם ב-dB, אז מקבלים שה-SQNR זה 6.02 כפול מספר הביטים ועוד 1.76 dB. זה אומר שכל ביט שאני מוסיף ל-A to D שלי, כל ביט שאני מוסיף ל-A to D, מגדיל לי את ה-Signal to Quantization Noise ב-6 dB. וזה כלל אצבע שתמיד אומרים, 6 dB לביט. אוקיי, אם מישהו אומר 6 dB לביט, אז יש לכם את ההסבר, אתם יודעים מאיפה זה בא.
אתם יודעים שזה בא מתוך הנחת ה-High Resolution Quantization, שבעצם הרעש הוא אדיטיבי לכניסה, אוקיי? ועכשיו, למישהו יש רעיון איך אפשר לשפר עוד יותר את האינפוט פה, את ה-SQNM. יש לי עכשיו A to D, כלומר נכנס לי סינוס לתוך Analog to Digital, יוצא לי החוצה סינוס מקוונטט, כלומר סינוס עם איזשהו רעש, נכון? שזה היחסות לרעש. מישהו יש רעיון איך אפשר לשפר את היחסות לרעש? משהו שקשור אולי לתדר הספציפי שאנחנו זה. אוקיי. אז יש את הנושא של אוברסמפלינג, זה גם אני חושב שחשוב, צר לי שזה כמה, אני אחזור על זה גם בשיעור הבא, בסדר? אבל זה משהו שנראה לי ממש נחמד להסתכל עליו וחשוב. בעצם, כשאנחנו מסתכלים על אות אדיטיבי, וזוכרים, אמרנו שהוא אקראי, הרעש הוא אקראי, אז הרעש אנחנו מניחים שהוא לבן. הרעש האדיטיבי הוא לבן, כלומר, מה אחד? מניחים שה-XT שנכנס לתוך ה-A to D שלנו, ומוציא לנו החוצה XQT, זה בעצם כמו להגיד שיש לי איזשהו X של T, נכנס עם רעש לבן, ויוצא לי החוצה XQ של T. בסדר? הרעש הזה זה רעש לבן שאומנם הוא מפולג יוניפורמי, כן? אבל הוא רעש לבן. הסיגנל שנכנס לכאן הוא בתדר מסוים. כלומר, טון הזה שיש לי כאן, מסתכלים עכשיו בתחום התדר, כן? יש לי טון ויש לי את התדר דגימה שבו אני דוגם את הטון הזה. התדר דגימה זה כל כמה זמן אני עושה את הקוונטיזציה, נכון? אז הרעש הוא לבן והטונים נמצאים פה. אם אני דוגם בקצב מהיר יותר, מה יקרה? הרעש עדיין יהיה לבן. אבל בגלל שזה יוניפורמי, זה לא... הוא יוניפורמי והוא עם אותו וריאנס כל הזמן. יש לו את אותו וריאנס לרעש. בגלל שהקוונטייזר הוא קבוע. הוא לא תלוי בתדר הדגימה. רעש מהמעבדה זה בכל התדרים. נכון, בכל התדרים. אבל תחשוב על זה שבעצם הוא לא תלוי בתדר הדגימה שנכנס. כן. לא משנה מה יהיה קצב הדגימה של הסיגנל שנכנס, הרעש יהיה אותו רעש כל הזמן. אז אם עכשיו אני מסתכל על תדר דגימה גבוה יותר, הרעש עדיין יהיה לבן, אבל בעצם הצפיפות הספק שלו תרד. כי הוא צריך באינטגרל להיות אותו דבר כמו שהוא היה קודם. אבל הטונים האלה הם נמצאים באותו מקום, כי התדר שלהם, כן, הם נמצאו באותו מקום. לא קרה להם שום דבר. מבינים? עכשיו אפשר להעביר פילטר, ולחסל הרבה מאוד מהרעש. יש בזה המון היגיון, כי בעצם מה זה אומר? אם אני מסתכל, כל מה שעניין אותי זה טון מסוים. מעניין אותי הערך בטון מסוים, לא מעניין אותי כל הטון. אם נכנס לי איזשהו סינוס. והדבר הזה בעצם משפר לי ב-10 לוג 10 יחס האוברסמפלינג שלי. אין זה יחס האוברסמפלינג. אוקיי? והדבר הזה זה גם שמתעסקים בו הרבה. זה נקרא אוברסמפלינג גיין. כשאתה דוגם בתדר יותר גבוה, כאילו, זה לא משפיע גם על כאילו הגובה של העלמים, שני העלמים? לא. אבל איך זה התדר יישאר אותו משפיע דבר. על הדיסטורשן של הקוונטייזר, כאילו, דיסטורשן היא אותו דבר, כי קוונטייזר קבוע, הוא לא תלוי בתדר הדגימה. אז מה זה כאילו שתי תמונות שהוא כאילו, או כאילו, למה בתמונה השנייה הוא יותר קטן כאילו? פה? כן. כי בסוף, מה זה הווריאנס? הווריאנס בדגימה מסוימת של הרעש צריך להיות קבוע, נכון? ומה זה הווריאנס? זה בעצם האינטגרל על הצפיפות הספק שלו, זה הצפיפות הספק. אז אם אני מגדיל את התחום תדרים, אז האינטגרל צריך להיות שווה גם לאינטגרל כאן. אז הגובה של הצפיפות הספק תרד. אוקיי? אני אחזור על זה שיעור הבא שיהיה קצת יותר זה. זה נקודה אחת, ונקודה שנייה שאני אחזור על השיעור הבא, זה בעצם הנושא שכמו שאמרנו יש כמו שיני מסור שקוראים. אז כשיש את השיני מסור זה נראה ככה, נקרא ספורים, כן? פשוט נראה כמו טונים, זה לא נראה טוב.
אז יש תחום שלם, עולם שלם שנקרא דיטרינג, שאתה מוסיף רעש פנימה כדי כאילו לייצר אות אדיטיבי, אתה קצת מעלה את הרעש, אבל זה נראה יותר נקי. SNR נשאר אותו דבר. טוב, זה בעצם זה, אני אמשיך שיעור הבא, אני אחזור על הנקודות האלה עוד פעם, אבל אם יש לכם עוד שאלות, אז אני סיימתי. בסדר?